אהלן, אני אריאלה, מנהלת מרכז התמיכה לסטודנטים עם לקות למידה, הפרעת קשב, סטודנטים עם מוגבלות. כל סטודנט שחווה איזשהו קושי בעברו ויודע שיש איזה שם משהו שאולי שווה ברור. במרכז התמיכה אנחנו דואגים גם להתאמות במבחנים, גם להתאמות בלמידה. יש לנו כאן מתחם מדהים לבוא וללמוד בו, אנחנו מקיימים בו סדנאות, ורציתי שתראו אותו. באו איתי, ובאותה הזדמנות זה הזמן להכיר את שרונה, רכזת הנגישות שלנו. אני שרונה אליאס מרקוס, רכזת הנגישות במכללה ורכזת טכנולוגיות, טכנולוגיה מסייעת. אני מלווה סטודנטים עם מגוון רחב של צרכים, אם זה צרכים נפשיים, אם זה צרכים על רקע של מגבלה חושית, כמו אנשים עיוורים, חרשים, אם זה אנשים עם בעיות כרוניות, רפואיות, ואני אשמח ללוות אתכם פנימה אל תוך מרכז התמיכה. בואו, תיכנסו ותראו, תרגישו בבית. כאן תוכלו ללמוד בחדר הסדנאות שלנו. כאן תוכלו לראות תערוכות מעניינות שהסטודנטים שלנו עשו. אפילו יש לנו מטבח שפעמים רבות הסטודנטים נפגשים ונהנים בו, שירותים, וכמובן אנחנו הצוות של מרכז התמיכה, אני וחבריי מזמינים אתכם להגיע ולקבל את מלוא התמיכה על מנת שתצליחו בלימודים.